7-8 כזה. אני אגיד מה זה? ואלה הם מטבח מלא האלה? ומריון או... לא חנן, אני חושב זה הלבן וזה מה? אבל זה מריון או שמריון? אני תיקח לך מה שמי... מה יש פה כמות מלא שלנו? נכון, נכון. מה זה אומר מוחד קלוריות? מה זה אומר מוחד קלוריות? מה זה אורגנים? כיתה אורגנית. אני לא מאמינה על אורגנית. בסדר, תני לי לחם שפון אחר כ... עם כל הכבוד. אחר כ אורגנית. כן. שפון, ואני רוצה את 3 תחמניות כאלה. יש לך 4-12. עשיתי 4-12. בסדר. Thank you.